אנחנו ממשיכים עם ספורט. בשבוע הבא תיפתח פה בישראל אליפות אירופה בכדורגל לנבחרות עד גיל 21. עדן, את יודעת מה זה לארח טורניר בסדר גודל כזה במדינה הקטנה שלנו? משהו כמו אירוויזיון? משהו כזה. כדי לזכות בכבוד הזה ישראל הייתה צריכה לשכנע שהיא מארחת יותר טובה מאנגליה, צ'כיה ובולגריה, שגם הן רצו שהטורניר החשוב הזה יתקיים אצלן. אבל בשבוע הבא יעלו כאן לחר הדשא 8 הנבחרות הטובות בעולם, וביניהן גם ישראל. ולכבוד האירוע גייסו גם את הזמר הלאומי אייל גולן, ששר את השיר הרשמי של האליפות. הנה. בזמן תהיה מוכן ותן כבוד, כי זה הספורט שלי. עשה את זה נכון, קח נשימה ותן לה מצוות. ועדיין בענייני ספורט שנקשר לצערנו לא פעם עם אלימות של האוהדים וגם של הספורטאים עצמם, אז לקראת הטורניר היוקרתי והחשוב החליטו בבית הספר טלי למדעים על שם אילן רם להתגייס למען הגינות וסובלנות בספורט ולמניעת אלימות. כן, שלום לאורי ואלון, אתם משתתפים בפרויקט הזה. אורי, מה זה בעצם הגינות בספורט? אנחנו הולכים לפי המשפט להפסיד בכבוד, לנצח ביושר, שזה כולל בתוכו את לכבד את החוקים, לכבד את השופט, את הקבוצה היריבה, את האוהדים של הקבוצה היריבה. ומה זה הפרויקט המיוחד הזה שמתקיים אצלכם בבית הספר, אלון? היורו זה בעצם טורניר בין נבחרות צעירות עד גיל 21 שמגיעות מרחבי אירופה. טורניר השנה מתקיים במדינת ישראל. יהיו 4 ערים שיערכו את המשחקים. הערים יהיו פתח תקווה באצטדיון המושבה, בלומפילד שבתל אביב, טדי שבירושלים שמתחדש אצלנו, והאצטדיון בנתניה. כן, וזאת הזדמנות מצוינת היורו לעשות כל מיני דברים שקשורים בהגינות בספורט, ככה, בהתנהגות נכונה. כן, ואורי, בתוכנית שנקראת כנפיים, אתם בעצם שולפים שם כרטיסים אדומים וצהובים. תספרו לנו קצת על הפרויקט הזה. כרטיס צהוב זה אזהרה, ומקבלים את זה על מעשה לא נכון שהוא לא במקום. וכרטיס אדום זה השעיה, שזה על מעשה יותר חמור. שזה רגע, זה דבר שאתם כבר עושים בבית הספר, אם נגיד משחקים בחצר ככה כדורגל ואיזה ילד דוחף ילד אחר, מורה בא אליו ומוציא לו כרטיס צהוב? כן, צריך אבל לברר את העניין. רגע, אחרי כמה כרטיסים צהובים מקבל אדום? 3. ומה קורה אז? ואז זה השעיה. השעיה, זאת אומרת, התלמיד הזה יושב בבית כמה ימים ומדברים גם עם ההורים שלו, בטח, אבל יש גם, אני מבין, כרטיסים חיוביים בתוכנית הזאת. כן, יש גם את הצד החיובי, שזה לעודד התבטאות חיובית, שזה 3 מדבקות, זה צלש, 3 צלשים זה צמיד, שיש לנו פה. צלש זה צמיד ירוק כזה? 3 צלשים, כן. ו3 צמידים זה כנפיים, שזה דרגה. מגניב, יפה, אבל זה לא הפרויקט היחיד סביב הנושא הזה בבית הספר. יש לכם גם מיצגים שאתם עושים בעניין. כן. מיצגים שלמים, כמו למשל. כחלק מהפרויקט הזה הכנו מיצג שמורכב מלב, שמסמל את הערכים. כן. ויש כנפיים. אנחנו רואים אותו, כן, תמשיכי. ויש בו כנפיים שמסמלות את כנפי רמון, שזה גם כנפי שלום של היונה. האסטרונאוט הישראלי אילן רמון, זכרו לברכה, כן. ולמיצג הזה אנחנו רואים גם יש 2 כדורים שקשורים אליו? כן, יש את הכדור עם המסמרים, כמו שאנחנו רואים. הצד הכתום עם המסמרים זה מסמל את האלימות שבמגרשים שאנחנו מנסים להרחיק. הצד הלבן שבכדור הוא הצד שמסמל את השלום. בכדור עם הגרעינים הוא צבוע בצבעי שחור לבן כמו הכדורים, כן. ואחד מסימני ההיכר של הקהל הישראלי. פיצוחים במגרשים, זה אחד הדברים האהובים. אז אנחנו באיזשהו מקום לקחנו ופיצחנו את האלימות מהמגרשים. יפה. ושמנו אותה בצדי המגרש, כאילו ניקינו את המגרש כן. אלון, תן לנו עוד קצת דוגמאות לפעילויות שעשיתם בחודש האחרון.
בחודש האחרון עשינו הרבה מאוד פעילויות נגד אלימות ובעד הגינות בספורט. יצאנו ליום שיא בבית וגן עם שחקני בית"ר, עשינו טורניר בין כיתות, ואחרי זה קיימנו הרצאה עם השחקנים נגד גזענות במגרשים ובעד הגינות. ואלה קבוצות שיש בהן לא מעט מקרים של אלימות, אז זה מעולה שזה קורה ככה. יצאנו למשחק של הפועל ירושלים בכדורסל נגד ראשון לציון. תלינו שם שלט גדול שבית הספר מתנגד לאלימות. קיימנו הרצאות עם קפטן נבחרת ישראל בכדורסל לירון כהן. וואו. קיימנו טורניר הורים כדי להעביר את המסר של ההגינות בספורט מהבית ספר לקהילה. וואו, אתם עושים באמת הרבה מאוד דברים, ונאחל לכם המון בהצלחה, ושבזכותכם יגדל כאן דור של ספורטאים ואוהדים שלא ישתמשו באלימות. אורי ואלון, תודה רבה לכם. תודה רבה.